בוקר טוב. השעה 5:40 בבוקר. הערבים חושבים שהם יעשו אותנו, תראו מה עושים להם. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיענא, אנא אדוני הושיענא. אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה.